שלום לכם. פה יש לי להב של מסור. קיבלתי מחבר כמה מסוריות, לא אחת. פה המסורית היא בערך 28 סנטים. נניח שאני מנצל את הפנים בלי הלהבים, זה 27 סנטים קוטר. לקחתי חתיכת קרטון, סימנתי איפה ההורים, סימנתי את הקשת. אני לא צריך את הכל, אני לא יכול להשתמש בכל בגלל ההורים פה באמצע. אל תתייחסו למה שכתוב פה, אבל אני רוצה לסרטט פה צורה של סכין, לעשות לידית, להעתיק את זה על הלהב, לחתוך, להשחיז, הכל לסדר. אני מזכיר לכם, תהיו מנויים ביוטיוב, תנו לייקים, יש לנו קבוצת חובבים במסגרות. אני אמשיך ונראה איך יוצא. טוב, יש לי פה מספריים שמצאתי זרוק, אפילו לא ניקיתי אותו. אני גוזר את הקרטון בצורה שאני רוצה. טוב, גזרתי את הקרטון איך שאני רוצה, בצורה שנראית לי בדמיון. לוקח את הלהב, הלהב, מציב את זה בנקודה שנראית לי הכי טוב. פה לא נראה לי הכי טוב, כי פה יש חור באמצע הידית. אני אשנה מיקום. זהו, כעת זה יוצא פיקס. נסמן את זה, נחתוך, נעשה חורים. זה פלדה, חבר'ה, זה פלדה, השם ישמור, פלדה מיוחדת, זה למסורים, עובדים על מהירות גבוהה. אני אתקדם ונראה. טוב, אני מראה לכם פה משהו, איך אני חותך. אני לא האמנתי, אבל הייתי צריך מכשיר שיתפוס לי את זה, את הלהב של המסור, בצורה שוכבת. ואפלה ואפלה, המכשיר שבניתי לכיפוף פחים מתאים לזה בדיוק. אני פותח את הברגים, מכניס את הלהב, סוגר, וזה מתאים, יציב, עובד עם הדיסק, עובד עם הדיסק. רגע, פשוט מאוד. פשוט מאוד, חבר'ה, זה בקלות, בטיחותי יותר. הפכתי את הלהב לצד שני.
רוצה להגיד לכם, מניסיון, החיתוך פה יותר קשה. החיתוך פה יותר קשה, צריך להקפיד לאט לאט עם סבלנות. פה, חתכתי את זה. אני אשייף, אחתוך פה, אחתוך פה. יש עוד הרבה עבודה. טוב, פה הסכין פחות או יותר גמור, נקי, לא יחתוך אותי בצדדים, רק פה השחזתי קצת. בסוף אני עושה עם האבן משחזת בעדינות, נשחיז אותו. עכשיו אני אתמקד, אני אחשוב איזה ידית לעשות, עץ, לא עץ. זה סיפור יותר בשבילי. אני בברזל חזק. תוך כדי בניית הסכינים, אם אתם זוכרים, זה מהשאריות מהמסור, מהלב של המסור, מהלב של המסור, שני סכינים בניתי, זה פלדה מיוחדת. קדחתי את החורים פה, קדחתי שני חורים בכל אחד, הכנה לידית, לידית עץ או משהו אחר, לא משנה. הכנה, שתי סכינים כמעט זהות. זה יכול להיות טוב לירקות, לבשר, אבל תוך כדי זה דיברתי עם חבר שלי יעקב, אומן בעץ. אני אתן לו שהוא יכין את הידיות. למה אני צריך להכין? הוא חבר שלי, אנחנו חברים טובים, הוא יעשה לי. וביחד עם זה השחזה, השחזתי, אני אראה לכם עכשיו. אבל כדי להגיע להשחזה טובה צריך בעל מקצוע. ישנו בעל מקצוע, אדם בוגר במעל 70, יושב ביהוד באיזה צומת מסכן, כולה 10 שקל הוא לוקח לסכין. אני אתן לו יותר שיתפרנס מזה, זה פרנסה שלו. אני אגמור לסדר אותם, אבל תראו, מוריד את העץ בקלות. זה עץ חזק, עץ זית חזק. ותראו את הלב, הלב לא השפיע עליו בכלל, שום דבר, זה פלדה. חבר'ה, תנצלו כל חומר שאתם מוצאים. יש לכם חברים, יש נגריות שיש להם מסורים, הם זורקים את זה, הם זורקים, נגמר השימוש, זורקים. אז תאספו, חבל על זה. בהצלחה, מועדים לשמחה לכולם.